אני צריכה אותך. כן, אותך. וכל מה שצריכה לעשות, זה לשתוק. רק לשתוק. למשל, כשהבוס שלך אומר, נו ברצינות, נראה לך שאתיופי יוכל להשתלב אצלנו, כל מה שאני צריכה ממך, זה שתהנהני במבוכה. ואתה, גם אותך אני צריכה. וכל מה שאתה צריך לעשות, זה כלום. למשל, כשהשכן מקומה ראשונה אומר שאת הדירה שלו, הוא בחיים לא יזכיר לחרדים, ועל הרוסים האלה בכלל אין מה לדבר, אני צריכה שתיקחו נשימה עמוקה ו... אל תגידו כלום. או אם כמה נערים באוטובוס צועקים לנהג, יא ערבי מסריח, אני צריכה שתפנו את המבט שלכם אל החלון ותסתכלו על הנוף, כאילו כלום לא קרה. שתספרו לעצמכם שזה רק מקרה אחד, שזה לא מייצג, שזה לא עניינכם, שאין לכם שום סיכוי לשנות. כל מה שהגזענות צריכה זה את האדישות שלכם. אל תאכילו את המפלצת. נפגעתם או הייתם עדים לפשע גזענות? שתפו אותנו ונוכל לתת לכם ייעוץ וסיוע. ביחד נביס את הגזענות. המרכז לנפגעי גזענות.